היום בבלוג אני ורון עומדים לבדוק מה אפשר לקנות במטבעות. ולא סתם מטבעות. לאורך כל החיים שלי מגיל 8 ועד היום הייתה לי קופת חזיר ובה אספתי מטבעות. רגע רגע בן, זה בכלל קופת חזיר, זה קופה מעץ. אבל זה פתגם, קופת חזיר, אתה יודע. ומה זה הכובע הוורוד הזה? זה כי רציתי להרגיש בנזיני ליום אחד. תמשיך בבלוג, תמשיך בבלוג. אוקיי. לאורך השנים השגתי את כל המטבעות הישראלים האפשריים. 10 שקלים, 5 שקלים, 2 שקל, שקל, 0.5 שקל, 10 אגורות ואפילו מטבע של 5 אגורות שכבר לא מייצרים היום. אני כבר מת לדעת כמה כסף חסכתי ב-18 שנים ומה אפשר לקנות איתו. הרשמו לערוץ, אפילו את הפעמות, תנו לייק לסרטון הזה ותגיבו בתגובות שסיימתם, כי זה ולוג שאסור לפספס. מתחילים. אוקיי חברים, אז ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה. אתם רוצים לבוא לישון אצלי? וואו, כמה זמן לא עשיתי את הפתיח הזה. חברים, היום יש לנו ולוג סופר מיוחד וסופר מעניין עבורי. אחרי 18 שנה שלא פתחתי את הקופה שלי שקיבלתי מההורים שלי בגיל 8, היום אני פותח אותה ובודק בדיוק כמה כסף חסכתי. יש שם את כל סוגי המטבעות האפשריים. 10 אגורות, 10 שקלים, 5 שקלים, הכל, אפילו 5 אגורות, ראיתם כבר באים טוב. ורגע לפני שמתחילים בוולוג הזה חברים, אני רוצה להכריז על הגרלה חדשה. כן חברים, אחרי המון זמן שלא עשיתי הגרלה בערוץ, סוף סוף הגרלה. וכמו שאתם יודעים, אנחנו בחודש אוקטובר, וממש לפני חודש יצא מכשיר שכולכם רוצים שם בבית, הוא הושק בארצות הברית והגיע לארץ ממש לפני שבוע, האייפון 14. אייפון 14 חברים, טרה זיכרון, יש פה זיכרון כמו של מחשב, סבבה? זה ההגרלה. ואם אתם רוצים לזכות באייפון הזה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד. להירשם לערוץ היוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות עכשיו שסיימתם, ככה נדע שאתם בהגרלה, ואחד או אחת מכם יקבלו את האייפון הזה עד לבית שלו. הזוכה יוכרז בעוד 4 ולוגים מעכשיו. תעשו את השלבים ותיכנסו להגרלה. חברים, אתם מוכנים לבדוק מה אפשר לקנות במטבעות? כי אני כבר מת לבדוק את זה. אז בואו נשבור את קופת החזיר. וואו. תבינו, יש כאן פותחן, כן? שלא ירמו אותי. אפשר לפתוח. שלא ירמו, אתה היחידי שיכול לרמו. לא, פשוט, אני יודע שקופת חזיר שוברים, נכון? נכון. אז בואו. אני גם רוצה. בואו, תגידי פה כאן. כך, נקש, נקש. נתן לך, נקש, נקש. סתם, סתם. פרק את אבא שלה. הלכה, יפה! וואו, איזה מספק זה אחי. אוקיי חברים, אז הגיע שלב הספירה. הקופה כאן איתנו, הבאנו שקיות ניילון. בכל שקית ניילון אנחנו נשים 10 שקלים כדי שבסוף נוכל לדעת בדיוק כמה יש לנו. אני באמת לא יודע מי יסכים לקבל אגורות ולמכור מוצר. כאילו מי יקבל אגורות? מוכן? אחי, תראה כמה כסף חסכתי. תקשיבו חברים, יש כאן המון סוגים של... יש פה גם שקלים, לא שקלים, יש פה מטבעות חוץ, מטבעות זרים. אסימון חברים, לא יודע אם אתם רואים את זה. מה כתוב כאן? בבילון, מה זה? סטאר גיימס משחקי אילת 2003. וואו. זה רק שקיבלתי את ה... תקשיבו, הייתי פה בן 8. קבלו סקופ, אני הייתי פה בן 3. 2003. אסימון משנת 2003. טוב, בוא נעשה לספור. אז כל עשר מטבעות של 10 אגורות זה שקל. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 שקל. תן הימור, כמה כסף יש פה? הימור שלי, אם זה 10 שקלים, ויש פה כמה מטבעות של 10 אני רואה, יש פה לפחות 800 שקל. 800. אני אומר 600. מה זה? סנט בודד! לא יודע למה להתלהש. 10 אגורות. אמא שלך בפיצה. סבתא שלך בפיצה. אתה רוצה לראות את סבתא שלי בפיצה? תעשה לו פה שאתה כאן סבתא בתוך פיצה. אתה יכול בעריכה? חברים, עדכון, אנחנו כבר למעלה מ-30 שקלים. 10, 20, 31. ועוד לא הגענו למטבעות של ה-5 ושל ה-10. דבר ראשון, לפני הכל, אני רוצה לאכול. אני רוצה, יש לי פה 30 שקל, אני רוצה סודוכי. מה סודוך? אני רוצה נאגץ, אחי. נאגץ? כן. אני מדוד? כן, אני חייב נאגץ. נאגץ פעם שמון. אם חסכתי פחות מ-100 שקל ב-18 שנה... זה הדבר הכי מביך שיכול לקרות. אם יקבלו את זה, וואי, אני מת לראות את הפרצוף של המוכרת שתהיה. תצטרך לסבור את זה החדש. 50! 60. 60 שקל חברים, רק באגורות, עוד לא עברנו לשום מטבע אחר.
סיכום חברים, יש לנו במטבעות של 10 אגורות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 61, 2, 3, 4, 5, 6 ו-7 67 שקלים, יש לנו במטבעות של 10 אגורות, עוברים למטבע הבא בגודל שזה חצי שקל. אוקיי חברים, אז יש לנו 67 שקלים באגורות ו-30 שקלים בחצאי שקלים, ביחד זה 67 שקלים. עוברים למטבע הבא בגודל שלו שהוא שקל 40 שקלים סך הכל מהשקלים. חברים, כל המטבעות שנשארו לנו כאן על השיש זה מטבעות זרים, זה מטבעות מחוץ לארץ, אין להם שימוש בארץ, לכן אנחנו לא נשתמש בהם. בואו נשים אותם בתוך שקית. כל שקית שווה 10 שקלים, סבבה? זה 10 שקלים בחצאים. 10 שקלים, 20 שקלים, 30 שקלים, 40 שקלים, 50 שקלים, 60 שקלים, 70 שקלים, 80 שקלים, 90 שקלים, 100, 110, 120, 130, 140 שקל. יש לנו כאן 140 שקל, הרוב באגורות חברים, שימו לב, זה היה אמור להיות המון כסף, אבל רוב החיים חסכתי רק באגורות. המטרה שלי הייתה להגיע לכמה שיותר כסף באגורות, ולכן זה לא סכום מטורף, אבל זה בהחלט סכום שיכול להספיק לנו לארוחת צהריים, ואולי לא עוד כמה דברים. חברים, לקח לנו 3 שעות לספור את המטבעות. אתם ראיתם את זה בטח בסרטון ארוך של כמה? חצי דקה? חצי דקה בערך. לנו לקח 3 שעות. אנחנו גמורים בקיצור. לא משנה, בוא ניסע. אני רעב אחי, לא יודע מה איתך. גם אני רעב. בא לי נגיץ, זה מה שבא לי. אז בוא ניסע למקדונלדס. אוקיי חברים, אז הגענו למקדונלדס. טוב, צריכים לקבל החלטה. מי ראשון מנסה לקנות נגיץ? אבן צ'וק, בוא נעשה. אבן צ'וק. יאללה. אבן יאו, מספר יאללה. טוב חברים, מקווה שאני אצליח. תנצל את הכסף טוב, יש לנו כאן 140 שקל רק, תנצל את זה טוב. אני לא יודע אם הם חייבים לקבל את זה, אתה יודע? נראה לי שלפי חוק הם חייבים, זה כסף. אחי, זה כסף לכל דבר. כסף, כסף ישראלי. זה יצא 36 שקלים. יאללה, סבבה. זה אומר... 4 שקיות. 4 שקיות. וואו. בן, תראה, נראה לי פה מכניסים את הכסף. בחיים זה לא יעבוד עם זה. יואו. וואו, אני חייב לבדוק את זה. בוא ננסה. תנסה. אוקיי, כאן במזומן. יאללה. זה נראה לי זה רק שטרות. רגע, מקבלים את השטרות הזאת בטבעים. בוא נראה, 20, 50, 100, 200, שקל, 2, 5 ו-10. בוא נראה. כמה כתוב? הנה, אחד. יו, ראיתם? תראו איך זה קופץ פה, אתם רואים? 3. תראה להם את השקלים אבל בקרוב, בוא נראה, תראה לי שקל חלודה. תראו, תראו. וואו, תראה את זה. תקלו, תקלו, תקלו. תכניס אותו, בוא נראה אם זה עובד. וואלה, קורא אותו. זה עובד לפי משקל. לפי משקל, כנראה לפי משקל. אנחנו מתקרבים, אנחנו מתקרבים. אמור להיות עוד זה 6 שקלים, אחי, בטוח. אוקיי, נשארנו עם 11 שקל. הם יהיו חייבים לקבל את זה ככה. בהצלחה, רון. אתה ממהל פה. אני רוצה לפרוט את האגורות שלי, אפשר? בוא. כן. הוא אומר שלא, אחי. מה, למה לא? אבל זה כסף ישראלי. למה אפשר לפרוט? אוקיי חברים, אז הלכנו רגע הצידה כדי לבדוק האם אפשר לפי החוק לשלם באגורות והאם הוא חייב לקבל את זה או לא, ואם הוא... אולי אנחנו אשמים, אולי... יכול להיות, בוא נבדוק. בוא נבדוק את זה בגוגל. יאללה. תשימו לב מה כתוב כאן באתר, סבבה? שמתנהל משפט בנושא. וכתוב פה, ולכן הוא, כאילו אנחנו, רשאים לשלם בכל דרך חוקית שהוא מוצא לנכון. בדיוק, אנחנו רשאים, וזה לא ישתנה עד שיהיה משפט. שעולה המשפט יזכה בפסקת התקדימית. עדה, אנחנו יכולים. יכולים. אפשר. זה תקף לכל דבר. יאללה, קדימה, תחזור אליו. אנחנו רוצים לשלם באגורות. אוקיי? 2143. מה את אומרת? אז תוכל לבדוק בבקשה? מה זה לבדוק? בדקנו, אחי. לא, היא אומרת, היא לא יודעת אם זה אפשרי מבחינתה. מה זה מבחינת? אנחנו בדקנו ואפשר לשלם באגורות, לפי החוק, כאילו. חסר לנו 8 שקלים רק. תקים למנהלת, אחי. בוא נראה מה היא תגיד. טוב, חברים, בגלל שעבר מלא מלא זמן ועדיין לא שילמנו וסגרנו את התשלום, זה פרט לנו את הכסף. זה החזיר את כל השקלים בצורה של 10, 10 ו-5. גאוני. אז חסר לנו סך הכל 8 שקלים, נכון? כן. יאללה, תשלים אותו באגורות. חסר לי 8 שקלים ואני רוצה לשלם את זה באגורות. זה אפשרי? למה? לפי חוק מותר. טוב חברים, לא נותנים לרון לשלם עם האגורות. הנה היא נתנה לו, נראה לי שהיא נתנה לו. הנה היא נתנה לי. כן? אגבי. פה יש 10 שקלים? פה יש 10 שקלים, ספרנו את זה בבית. יש פה 10 שקלים, את רוצה לספור? חלבה. יופי. 1,253, מוכן. חברים, התחילה את הספירה, אנחנו מצליחים לקנות מקדונלדס עם אגורות, מסתבר שאנחנו מצליחים. חברים, מקדונלדס שלנו הגיע, הצלחנו במשימה, תעבור לך שלי. הצלחנו. וואי וואי וואי, עשינו את זה. כן, ממש ככה. בשפה ראשונה עברנו, יש לנו עוד יום שלם, וגם שים לב שכבר התחיל להחשיך, מרוב שלקח לנו זמן, זה, לספור את זה. יאללה. יאללה, תעבור לך.
אוקיי חברים, אז הארוחה שלנו כאן, אנחנו נתחיל לאכול עכשיו. אני עדיין לא מאמין שקנינו את זה באגורות. אבל ראית מה התשובה הראשונה שהיא אמרה? לא, הם לא מקבלים. כי הם מתעצלים. חבר'ה, בתי העסקים מתעצלים לספור אגורות, למרות שלפי חוק הם חייבים לקבל את זה. מעניין אותי. נסתדר עם זה. מעניין אותי, אם על 10 שקלים יתבחינו איתנו, מה יקרה בו? אני נרצח, אז נגיד איך צריך באולינג. אתה רוצה לצחק באולינג? בוא נצחק באולינג. בוא נצחק באולינג. אוקיי חברים, אז הגענו לבאולינג בקניון שבעת הכוכבים בהרצליה, ועכשיו אני בהם נעשה אבן צ'ופ. כן. מי הראשון? יש לנו כאן את הקופה, נשאר לנו בסך הכל 104 שקל. 140 פחות 36. כן. יאללה. אבן ירום מספר, אני צריך לתת 1-2-3. בואי. אוקיי חברים, פגשנו כאן חבר'ה נורא נחמדים, זה המוכרים. אני מקווה שלאור ההיכרות הקצרה שהייתה עכשיו הם יסכימו. אני רוצה לקנות משחק באולינג אחד, יחיד, באגורות. כמה זה עולה? 36, 10, 20, 30, 37. רואה? הלך קל. הלך קל. אוקיי חברים, אנחנו במסלול 6, פתחנו משתמש אחד, אנחנו הולכים לעשות זריקה, אני זריקה רון, ואני אומר נעשה את זה מעניין. מעניין. כן. יאללה. אני זורק, אתה זורק. מי שמפסיד, מלקק את הרצפה. מי שמפסיד, מלקק את הרצפה. כן. פסיכופה, יאללה, אני זורק איתך. סבבה? הולך. יאללה. זורק, אתה ראשון. זריקה ראשונה של רון. רגע, זריקה אחת? זריקה אחת כל אחד. בהצלחה. חבן! ניצחת, בסדר. רון צריך ללקק את הרצפה! יואו! לקק, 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 חברים! יואו! הולכים לקנות מתנה לעצמנו, מגיע לנו. אוקיי חברים, אז אכלנו, שתינו, נהננו בבאולינג, ועכשיו הגיע הזמן גם לקנות משהו קטן לעצמנו. נשאר לנו 68 שקלים סך הכל, הגענו למגה ספורט, ואני חושב שאין פה הרבה פריטים מ-68 שקלים, אבל אפשר משהו קטן. יש לך רעיון? משהו שאפשר לשחק איתו. טוב, שחק זה רק כדור אחי, יש פה כדור מאחוריך. אה, כדור דווקא רעיון טוב. יאללה, קח אותו. קח אותו? יפה. יאללה, בוא ניקח אותו. 60 שקל. 60 שקל. תקשיב, יש לי כאן 68 שקל באגורות, אוקיי? זה אגורות שחסכתי מגיל 8. חצאי שקלים אגורות. יש מוצא לשלם בכסף הזה? לא. מה, אין לי עכשיו זמן, יש לי פה לקוחות. לא יכול לסמור את כל האגורות. אחי, אני לא רוצה להיות רע, אבל לפי חוק אתה צריך לכבד את זה, כי קרה לו... לא, לא יכול, אני מצטער. אני אעשה רק פרסום לחנות, כדאי לך. יש לי אשראי, אבל זה המטרה שלי לשלם בזה. אתה יודע מה? תעשה פרסום. כן? אם אני אעשה לך סטורי למקום, אתה... קור! כן, יאללה, סבבה. עושה לו? יאללה, תעשה לו. עושה לו? כן, תעשה לו. מגה ספורט הרצליה, יאללה. חברים, אני כאן במגה ספורט הרצליה, הנה המוכר החמוד הזה, ואני קונה כדור ב-60 שקלים רק באגורות. שימו לב, יש לי כאן מלא מלא אגורות, 68 שקלים באגורות, והוא הסכים לקבל את זה בשביל הפרסום הזה, אז תודה רבה, ועזרת לי לבלוג אחי. יאללה, אני מעלה את זה. טוב, אז יש לך פה 10, 20, 30. יא מלך, תודה רבה אחי. איזה גבר. 859. ואם יש לך חצאים? לא, שנייה. 60. אין. תודה רבה, יא מלך. חברים, עשינו את זה, קנינו כדור ב-60 שקלים רק מאגורות. אוקיי חברים, אז רגע לפני שנגמר הוולוג, החלטתי לנסות את מזלי, גם אני וגם רון רוצים לקנות אייפון. אוקיי, באגורות. בוא נראה מה יש למוכר להגיד. לדעתי הוא בחיים לא מסכים. מה קורה גבר? מה יש באחר? בסדר. אז ככה, אנחנו רוצים אייפון 14, יש לך? כן. אנחנו רוצים לשלם עליו באגורות. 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 אתה מקבל אגורות? כן. כן? אם אני אחד מביא לך לפה, תספור עכשיו בערך 5-6 שעות את האגורות? תשמע, זה כסף. זאת אומרת שאתה מקבל את זה. אין לי בעיה. זה כסף, זה הכל. אתה גבר, ורק על זה אני באמת אקבל אייפון 14. באמת? בלי אגורות, כן, תביא. פרומקס, תגיד, מה? אחי. אתה קונה אייפון 14? אני לא מאמין, אחי. זה אייפון 14 פרומקס, סגול. מתי חשוב שיגה בית? אני לא מאמין שיש לי בבית. אז רק בשביל הטעם הטוב, בשביל הוולוג, אני אשלם לך 5,900 שקל באשראי, ועוד 3 שקלים באגרות. סבבה? אז זה היה 3 שקלים שלך, וזה על הטלפון. תודה רבה, אחי. חברים, קניתי אייפון 14 רק בגלל שהוא יצא גבר, וגם כי אני צריך. תודה רבה. יש לי אייפון 14. יאללה, תודה רבה, אחי. כן. תודה רבה, זה אני משאיר לך כאן ו3 שקלים. יצאת גבר על, אין עליך בעולם. ביי מלך. חדש. תודה רבה. ביי. לא רואים את שקנית אייפון 14, אחי? איזה גאון. חברים, אז הוולוג הזה הגיע לסיומו. אני יצאתי עם אייפון 14. אנחנו נפתח אותו עכשיו יחד איתכם, וואי, אני מתרגש. יואו. אי מלא. איזה מכשיר. וואו. חברים, תודה רבה שצפיתם בבלוג הזה, אני מקווה שנהנתם וחויכתם כי זו הייתה המטרה שלנו. אני מזכיר לכל מי שצפה בבלוג הזה שיש הגרלה על אייפון 14 מקס פרו
טרה. אם אתם רוצים לזכות באייפון הזה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להירשם לערוץ היוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות שסיימתם. ועד אז חברים, כל שני וחמישי ולוג! יס!